יום שני לפני כשבועיים, סדרת החנויות ברחוב קרן קיימת בבאר שבע. יהוד ובן זוגה בשנות ה-60 לחייהם, כאן בצד שמאל, צועדים לעבר אחת המסעדות. אבל הצעיר הזה עוקב אחריהם, והנה עכשיו חוטף את התיק של יהוד, נופל, קם ובורח, ואלף בן זוגה בעקבותיו. השודד המהיר נעלם בסמטאות העיר העתיקה בבאר שבע, אבל מצלמות האבטחה רואות הכל. הנה הוא כאן נמלט עם התיק שגנב, הוא מחפש ברחובות העיר העתיקה מקום להסתתר. אלף, כל הזמן אחריו. עכשיו השודד כבר רץ במהירות ונכנס לתוך מלון בעיר העתיקה, שם הסתתר ויוכל בנחת לגלות מה השלל שתפס. א' כבר מותש, מאבד את השודד ואת התקווה שהתיק של רעייתו יחזור אליה. במקביל לחיפושים מחליטים בני הזוג להזעיק את שוטרי תחנת באר שבע. הם מגיעים מיד וסורקים אחר השודד. האיש מהדי אבו עדרה מסגב שלום, שעדיין מסתתר במלון, גונב את הכסף ואת כרטיסי האשראי מהתיק, ועכשיו יוצא בחזרה לרחוב, לא לפני שהוא משליך את התיק בכניסה למלון. בתזמון מדויק, שוטר חולף על אופנוע במקום ומיד מזהה את אבו עדרה, ניגש אליו והוא נמלט. השוטרים פותחים במרדף אחריו. החשוד מבין שיש שוטר רכוב על אופנוע ומיד פותח בריצה, נמלט מהמקום לתוך סמטאות בעיר העתיקה. אותו שוטר מדווח לניידות משטרה שנמצאות במקום ומבצעות סריקות אחר החשוד. סוגרות אחר החשוד ומתבצע מעצר של החשוד. תתפסת! עצור, משטרה! עצור! להם שרגיו, פילנסקי החלוץ, עצור בשליטה, אני מייקיר. וכך, כמה דקות לאחר שביצע את השוד, השוטרים מתחנת באר שבע בסיוע חוקרי היחידה הטכנולוגית ממרחב נגב, מצליחים לשים את ידיהם על האיש הזה. נספימה. מישהו? בעלי ניסה לתפוס אותו, אני מאוד נבעלתי. המשטרה פעלה בצורה מאוד מאוד יפה. קשרתי אליהם באותו רגע, באותו רגע הם תפסו אותו. זה שחטף לי את התיק לזה שהם הגיעו, אני אומרת לך אולי 3-4 דקות. ואף על פי שבסך הכל נגנבו רק כמה מאות שקלים וכרטיסי אשראי, הפעולה הייתה מהירה ונחושה כדי לשים את הידיים על האיש שפעל בעיר העתיקה בבאר שבע.